זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. על ידי החכם כולם מכירים את המקום. אילת ידעו, אבל כשקמה הישיבה ששמה יוצא בכל רחבי העולם, אז עכשיו על ידי החכמים פה כולם מכירים מה זה אילת. אני יודע שסייעתא תמשיך לסייע לישיבה. זו זכות אדירה לבנות את בניינה של תורה כאן בדרום. אני מברך אתכם תלמידי הישיבה, את כבוד הרבנים, את המשפחות. המשיכו להגדיל תורה ולהאדירה, להאיר את אילת ולהקרין אור של ערכים וזהות על כל ישראל. אהבתכם לארץ ותרומתכם למולדת לא תסולא בפז, ומי ייתן והמקום הזה יהיה לתפארת, לתורה, לעשייה ולשלום. אני חייב להגיד לכם שמי שבנה את הישיבה באמת זה קשר החיים הזה שדיברתי עליו. קודם כל הבוגרים שלנו, מגיע להם מחיאות כפיים בלי סוף. והאדם תמצית הזה שאוהב את התורה, שמוכן למות עליה, שמוכן למסור את הנפש לעם ישראל, זה הרוח שפה. והתלמידים שהיו פה נרתמו לרעיון הזה, ואני אומר לכם, אני מודה לקדוש ברוך הוא שלהיכל הלימוד הזה קוראים גיבורי כוח עושה דברו. והרוח של יוחאי, והרוח של שתי השילואים, שילה, והרוח של איתן, היא מרחפת פה, היא בתוכנו. אחרי שנים רבות של תכנון מדוקדק, של בנייה מתמשכת, של תקופות מאתגרות, תקופה ארוכה ומורכבת, שבה הצלחנו בסייעתא דשמיא לקחת חלום גדול ולהפוך אותו למציאות חיה ונושמת. והבניין הזה יהיה בניין של מגדלור שלא ישפיע רק פה, על כל האזור, על כל הסביבה. כולם נקבצו יבואו כאן לשמוע את התורה מפה שהיא תצא. ברוך השם, ילכו מחיל אל חיל, לכו בכוחכם, בכוח האומה הזאת. מעלה, מזל טוב לכולנו.